אוקיי, אני פותר לכם את השאלות שביקשתם בנושא האינטגרלים שברים חלקיים. אני כמובן עושה את זה יחד איתכם, וכדי שזה יהיה קצת מעניין, אנחנו נפעיל קצת תוכנות מתמטיות בשביל לעשות את הדברים האלה, שזה בלאו הכי מה שעושים בחיים הנורמליים. אז התרגיל הראשון הוא לעשות אינטגרל. בוא ניקח את המקש הזה שנקרא לנו אינטגרל, תכף הוא יהיה לנו פה, הנה יופיע לכם אינטגרל, ונשים קו שבר. במונה יש לנו 2x מינוס 1, 2x פחות 1, טאב במכנה יש לנו 8x בריבוע, ועוד 10x פחות 3. אני משתמש בתוכנת וולפר מתמטיקה, אבל התוכנה עצמה, ממש ממש התוכנה, ולא האתר שיש באינטרנט. שימו לב שהוא מיד פותר לי ומצא את התשובה, אבל בואו נפעיל את הדרך כמובן. אז מה המחשב עשה? המחשב עשה בבק אופיס שלו הרבה מאוד עבודה. אז בואו קודם כל ניקח את המכנה ונבקש לפקטר אותו. פקטור, זה הפקודה, ואם לא הולך ננסה פקטור אחר. אבל לוקחים את הפקטור, עושים קונטרול C, קונטרול V, והוא יעשה לנו סוגריים, שזה בטח לא מסובך לכם. כל אחד יודע לעשות פה סוגריים. ועכשיו אנחנו ניקח את הביטוי הזה ונבקש ממנו לעשות apart. apart זה שברים חלקיים. apart, A גדולה. apart, הפקודה חייבת להיות עם A גדולה. ונעתיק את זה, קונטרול C וקונטרול V. שימו לב שהוא יעבוד עוד פעם בשבילי, הוא פרק את השברים החלקיים. אוקיי, למעשה מה הוא עשה? הוא לקח את הביטוי הזה, את ה-2x פחות 1, והשווה אותו תכף נעשה את זה, רק נראה. הוא ביצע A חלקי המכנה הראשון, ו-B חלקי המכנה השני. זה בעצם מה שהוא ביצע, אפשר להגיד. הוא ביצע פה בעצם השוואה של זה שווה לזה, הפעולה נקראת reduce. פה שכחתי לשים סוגריים והמחשב הזה אוהב סדר. אני כמובן כרגע אעשה enter, אל תיבהלו מהתשובה, זה לא בדיוק תשובה נוחה לעבודה, כי צריך פה עוד לעשות כל מיני דברים. אוקיי, ואתם יודעים מה צריך לעשות, זה אני לא מתחיל לעשות. צריך להציב x'ים, ובעצם בסופו של דבר אתה לוקח את 2x מינוס 1, ואתה משווה את זה לקונטרול CA כפול מינוס 1 ועוד 4x, ועוד B כפול ה-3 ועוד 2x. ואפשר לראות בעצם באפרט פה, בחלק העליון, אפשר לראות בעצם מה הוא קיבל. הוא קיבל שהמקדם של 3 ועוד 2x זה 4 שביעיות, והמקדם של ה-4x מינוס 1 זה מינוס שביעית. אוקיי, אז ה-A שלנו, שהוא ה-3 ועוד 2x, הוא לוקח את ה-4 שביעיות, וה-B שלנו זה מינוס שביעית. וכפי שאתם רואים, הוא גם נתן לנו כבר את הפתרון, מינוס 1 חלקי 28, ולן, המחשב כותב לוג, אבל הכוונה שלו ללן, וכנ"ל פה לן. אני מזכיר לכם שאחרי שאתם לוקחים את הביטוי הזה פה, ואתם עושים לו את האינטגרל, אז אתם תקבלו לן של 3 ועוד 2x, ולא לשכוח כמובן לחלק במקדם של x שהוא 2, וכנ"ל לא לשכוח לחלק במקדם של x שהוא 4. אז זה היה לגבי התרגיל הראשון. לגבי התרגיל השני, התרגיל השני היה, בואו נראה אותו, אז היה לנו קודם כל מכנה, אוקיי? היה לנו לעשות אינטגרל, אני חושב שהכנתי את זה אפילו למעלה, בואו נראה אם יש לי אותו. כן, הנה, אז בואו ניקח את זה שנייה, קונטרול C, ונשים לנו אותו פה.
מה שנקרא הכינותי מראש כדי לחסוך את הזמן, וכפי שאתם רואים המחשבון יודע לעבוד בשבילי. זה יתחיל כמובן מלפקטר את המכנה, נעתיק את הפקודות מלמעלה כדי שיהיה לנו יותר קל, וניקח את המכנה נפקטר אותו. פעולת הפיקטור יוצרת סוגריים, והוא יעבוד בשבילנו קצת. ואני מקווה שכל אחד יודע שכשהוא מתחיל לחפש פה את הפתרונות הפוטנציאליים, אז הוא שם לב לכך שסכום המקדמים הוא אפס, ואם הוא גוזר פעם ראשונה, אז סכום המקדמים עדיין אפס, ואם הוא גוזר פעם שנייה, אז סכום המקדמים עדיין אפס, ולכן הוא מבין שיש פה ריבוי של x מינוס 1 בשלישית, ואפשר גם לראות שסכום המקדמים במקומות של החזקות הזוגיות שווה לסכום המקדמים של החזקות האי-זוגיות, ולכן גם x ועוד 1 הוא מאפס, כלומר זה מבחינת הפעולות שאנחנו עושים במוח, עד שאנחנו מוצאים למה שווה המכנה הזה. זהו, ואז אנחנו מבקשים כמובן את הפעולה של האפרט, שזה הפעולה שאתם עושים, שהיא בדיוק השברים החלקיים. בפעולה של האפרט, אם אנחנו ניקח את כל הביטוי הזה ונשים אותו פה, ואתם יכולים לראות מה הוא מקבל. את כל הביטוי הזה, שאנחנו בדיוק יודעים שאנחנו נצטרך לפרק את זה לסוגריים אחד של 1 ועוד x, סוגריים שניים של x מינוס 1, ואז עוד סוגריים של x מינוס 1 בריבוע, ואז עוד סוגריים של x מינוס 1 בשלישית, ועיניכם מראות את המקדמים שאתם מקבלים. שימו לב שהביטוי הזה אתם תצטרכו, כשעושים אינטגרל, לכתוב x פחות 1 במינוס 3, ואז לעשות אינטגרל רגיל, ופה במינוס 2, ועל שני אלה כמובן אתם תקבלו לאן ולאן, ואתם יכולים בדיוק לראות פה את התשובות. אוקיי, בדיוק נמצאות פה התשובות שלכם, וזה יפה לראות את זה. אוקיי, זה בדיוק התשובות. כמובן, אני מזכיר ואומר שיכול להיות שמישהו מקבל תשובה שהיא טיפה שונה, אבל אם הוא רוצה, הוא מוזמן על ידי הצוות של מספרים לראות ששתי התשובות האלה הם אותו דבר, כי יכול להיות שאינטגרל אחד ואינטגרל שני יראו טיפה שונה, אבל בסוף ה-C הוא מה שמאזן אותנו וזה יהיה תקין. זה לגבי התרגיל השני. מה לגבי התרגיל השלישי? 3 נקודה, היה לי אחד לפני. אני חושב שגם את זה הכנתי לכם, כדי לחסוך את הזמן, בואו נראה. 3. לא רואה אותו. לא נורא, אז בואו נעשה אותו, זה לא כזה נורא. אינטגרל, נפעיל את הפעולת אינטגרל, נפעיל קו שבר. למעלה יש לנו 1, ולמטה יש לנו x בשלישית, x בחזקת 3, פחות 6x בריבוע. צריך לכתוב, בטח יהיו בהמשך תוכנות כזה שאתה יכול לדבר עליהן, וזה יהיה יותר קליל. 11x פחות 6. הוא עובד בשבילנו, אבל הוא לא אוהב את זה. הוא לא אוהב את זה כי לא אמרתי לו לפי מה לעשות את האינטגרל. אוקיי? אנחנו יודעים שאם אני עושה אינטגרל לפי x, זה יהיה קשה. אם אני עושה אינטגרל לפי y, זה יהיה נורא קל. למשל, תסתכלו, נגיד אני עושה אינטגרל לפי y. הוא פשוט יעתיק את זה ויעשה לפי y את האינטגרל, כי מבחינתו כל זה מספר. לפי x, כמובן, זה הרבה עבודה, אבל זה מה שקיבלנו. כלומר, אני יכול להסיק מזה שהדבר הזה מתפרק לאיזשהם שתי סוגריים, כנראה משהו עם x מינוס 2 ומשהו עם הביטוי הזה. כמובן שאני התחלתי מהסוף, מה לעשות שאנחנו לא יכולים להתחיל מהסוף כשאנחנו פותרים, בעזרת המחשב אפשר להתחיל מהסוף. אז בעזרת מחלקים פוטנציאליים, שאת זה למדנו בשיעור, אנחנו יכולים לראות פה שפה יש מקדם של 1, פה מקדם של מינוס 6, ואפשר לבדוק את כל המחלקים הפוטנציאליים. והנה המחלקים הפוטנציאליים שלנו, הנה הם נמצאים פה. ואז אני כמובן מבקש את הפעולה apart, והapart של הביטוי הזה נותן לנו בדיוק את מה שרוצים, הייתי אומר apart הרגיל, ובזה נגמר התרגיל. הלאה, תרגיל 4, בואו נראה. כמובן שהתשובה היא פה, התשובה היא פה. לגבי תרגיל 4, יש לי x בריבוע מינוס 4, ואם יש לי אותו, הנה. יופי, יש לי את זה פה, אז ניקח את הדבר הזה. x בריבוע מינוס 4 חלקי 8x בריבוע מינוס 10x ועוד 3. שימו לב שהמכנה הוא כבר מכנה שפרקנו אותו מקודם, הוא גם טרינום. אוקיי, אז לפני שנעשה את זה, נבקש אבל אינטגרל
של האקספרשן הזה, ונשים אותו פה ולפי x. והנה האינטגרל שלנו. אוקיי, זה האינטגרל. וכשנבקש את הפעולה של האפרט, אז זה מה שהוא יקבל. אוקיי, זה מה שהוא מקבל. ועל השמינית אנחנו יודעים לעשות אינטגרל מיידי, ועל שני אלה כמובן אינטגרל רגיל, עם לן, ולא לשכוח לחלק במה שצריך לחלק. אז בעצם יהיה לנו פה, מבחינת השבר החלקי, יהיה לנו פה A חלקי הסוגריים הראשונים, ו-B חלקי הסוגריים השניים, ואת השמינית אני לא צריך להשקיע בו. וזה מה שאני מקבל בסופו של דבר. זה מה שאני אקבל בסופו של תהליך, את הביטוי הזה. אתם תצטרכו כמובן לעשות את זה לאט, אבל זה מה שאתם בסופו של דבר תקבלו. הלאה, מה לגבי התרגיל החמישי והאחרון? היה שם x חלקי 6 ועוד 5x ועוד x בריבוע. בואו נראה אם יש לי אותו. בואו נראה, הנה יש לנו אותו פה. אז נעביר את זה לפה כדי שנוכל לדבר עליו, והוא פותר לנו. אם נבקש מזה לעשות apart, או נבקש לעשות מזה פקטור, נבקש לפקטר אותו, בואו נראה אם נצליח. פקטור של המכנה, וזה כמובן טרינום שכל אחד מהם עולה בריבוע, ובואו נבקש את פעולת האפרט על הביטוי הזה, והוא באמת פרק. שימו לב, הוא פרק את זה גם לסוגריים של 3 ועוד x, וגם לסוגריים של 3 ועוד x בריבוע, גם לסוגריים של 2 ועוד x, וגם לסוגריים של מינוס 2 ועוד x בריבוע, ולפי דעתי, אם תסתכלו פה בתשובה הזאת הסופית, הוא עשה את האינטגרל פה על שני אלה, וגם, את האינטגרל פה על שני אלה, וגם עשה איזשהו כינוס. אוקיי, אז כמובן שעוד פעם, מישהו קיבל טיפה שונה, זה לא אומר שהוא טועה. הוא פשוט צריך לבדוק, לראות שזה בסדר. הערה קטנה לגבי תרגיל 4 בבקשה, שימו לב, היות וחזקת המונה שווה לחזקת המכנה, כפי שאתם רואים, x בריבוע ו-x בריבוע, אז אני הייתי ממליץ קודם כל לעשות חילוק פולינומים, ואז אפשר פה לחסוך אפילו את הפעולה של השברים החלקיים, נראה לי. תבדקו את זה. אוקיי, אז אפשר לעשות פה פעולה של חילוק פולינומים, עדיף לעשות את זה לפני, ואז יהיה לכם יותר קל לעבוד, ואז לעשות את השברים החלקיים. אני חושב שבדיוק יוצא לנו, כשעושים את זה, נראה לי שיוצא לנו איזושהי, שיוצא לנו בטח שמינית למעלה, ואז שארית, ואת השארית צריך לחלק ב 8x בריבוע ועוד 10x מינוס 3, ולשארית הזאת לעשות את השברים החלקיים, שזה מה שאתם מקבלים. אוקיי? אז תבצעו, או שמיד אפשר לחלק את זה באחד מהסוגריים האלה, אבל עדיף קודם כל לעשות חילוק פולינומים. אחרי החילוק הפולינומים אני כבר רואה, הנה, אם תיקחו את ה-x בריבוע ותחלקו ב-8x בריבוע תקבלו שמינית, ואז תהיה שארית, ואת השארית הזאת תעשו לה את השברים החלקיים, ואז תקבלו בדיוק את המקדם רבע ואת המקדם מינוס 9 שמיניות. אוקיי? אפשר גם לעשות כמובן חילוק פולינומים במחשב, אבל כרגע רק הראיתי את האינטגרלים. אז יש לכם פה למעשה את כל התשובות של התרגילים. אוקיי? זה הפתרון של התרגיל הראשון, שהוא פה בתוך ה... צבעתי לכם את זה כדי שתוכלו לראות מי שרוצה. זה פה הפתרון של התרגיל השני, זה הפתרון של השלישי, פה יש לנו את הפתרון של הרביעי, ופה יש לנו את הפתרון של החמישי. אוקיי, כמובן שלעשות את זה על המחשב זה נחמד, לכם יש עבודה בלי מחשב, לעבוד ולעשות ולראות שזה יצא. טוב, למדנו משהו גם איך עושים במחשב, ואם יש שאלות תעדכנו אותי. ביי.